אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תחזיר להם תשובה, למלאכים, למה באמת מגיע לך? אז משה רבנו אמר, אני מפחד. מפחד ששם ישרפו לי בהבל פיהם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אל תפחד, לחוז בכיסא כבודי, להחזיר להם תשובה, אז ידוע מה שהגמרא אומרת, שהוא אמר להם, כל התורה כולה, כל המצוות שכתוב שם, זה לא קשור אליכם, לא תגנוב, לא תחמוד, כל הדברים האלה לא קשורים למלאכים. עכשיו, יש במפרשים הרבה שמנסים להבין מה באמת העניין הזה, המסע ומתן בין המלאכים לקדוש ברוך הוא, שהמלאכים לא מסכים שהקדוש ברוך הוא ייתן את התורה. מה פתאום המלאכים אומרים לא לתת, משה רבנו כן רוצה לתת, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת, מה העניין שכל הדבר הזה? נאמרו בזה הרבה הרבה תירוצים. יש תירוץ נפלא שכותב אותו הרב החידה. הוא אומר שכתוב בגמרא, הגמרא אומרת שכאשר יש אדם שרוצה למכור את השדה שלו. אדם שיש לו שדה ורוצה למכור את השדה. אז הדין הוא שאם יש, אם יש סביבו, יש לו שכנים שגם יש להם שדות, אז יש לשכנים שלו זכות קדימה. יש להם זכות קדימה לקנות את השדה. למה? כי הרבה יותר נוחות יש להם. במקום השטח של האדמה שלהם, נגיד 100 מטר, יקנו את החלקת האדמה שלו עוד 100 מטר, סך הכל 200 מטר, הרבה יותר קל להם לחוש, לזרוע, מאשר שהם עכשיו ילכו ויחפשו עוד שדה אחרת במקום מרוחק יותר של 100 מטר. יש להם זכות קדימה. זה נקרא בלשון הגמרא, דינה דבר מצרה. מה זה דינה דבר מצרה? דין של בן המיצר. בין המיצר זה גבול. שכאשר יש מישהו שעל הגבול, השכן שלו, אז הוא קודם. ממילא, המלאכים באו בטענה לקדוש ברוך הוא. ואמרו, התורה נמצאת בשמיים. תנה עודך על השמיים, תיתן את התורה בשמיים. איך אתה נותן את זה לבשר ודם? איך אתה נותן את זה פה בארץ? הרי לנו המלאכים, יש לנו דין של בר מצרה, של בין המיצר. אנחנו השכנים, אנחנו הכי קרובים. תיתן את זה לנו, למה אתה נותן את זה לעם ישראל? הם רחוקים, הם נמצאים בארץ. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני נותן את זה לעם ישראל. למה? כיוון שאף על פי שיש דין של בר מצרה, אבל הגמרא אומרת שיש שני מקומות שלא אומרים את הדין של בר מצרה. פעם אחת אומרת הגמרא, אם אדם רוצה לתת לבן שלו, הבן שלו יורש אותו, אפילו בחייו, הוא מוריש לו את זה בחייו אפילו, אז אין דין של בר מצרה. בן קודם לכל השכנים מסביב. זה העוצמה של בן. זה דבר אחד. דבר נוסף כתוב, שאם הוא רוצה לתת את זה במתנה לאיזה אדם, הוא יכול לתת, ואף אחד מהשכנים לא יכול להתנגד, להגיד לי מגיע קודם. למה? כי דווקא אם אני רוצה למכור, אז תיתן לי קודם, אני השכן שלך, תמכור לי. אבל ברגע שהקדוש, ברגע שהבן אדם רוצה לתת מתנה, אי אפשר לעצור אותו, להגיד לו תיתן לי, ואל תיתן לחבר שלך שאתה רוצה לתת לו מתנה. אם אילה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, אלא למלאכים, עם ישראל נקראים בנים, כמו שאומר התנא באבות. התנא באבות אומר, כתוב שמה, הוא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה. פירושו של דבר, אז אצל עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי שני תנאים למה הם עדיפים עליכם המלאכים. דבר ראשון, הם קראים בנים, ואם הם בנים, אז אין דין של בר מצרה, אין לכם את הזכות קדימה הזו. דבר שני, נתתי לעם ישראל את זה במתנה, כי לקח טוב נתתי לכם. הקדוש ברוך הוא לא מכר את זה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. החג של חג השבועות נקרא חג מתן תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, כיוון שזה נתינה, אז אם זה נתינה במתנה, שם אין דין דבר מצר, מילה ודאי שעם ישראל יש להם זכות קדימה. זה כוח של עם ישראל שנקראו בנים למקום. מה המשמעות של בנים? ידוע מה שהגמרא אומרת, יש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה. האם עם ישראל נקראים תמיד בנים לקדוש ברוך הוא? או שרק כאשר הם עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא? דעת רבי יהודה, שאם עם ישראל עושים רצון השם, הם נקראים בנים. אם לא עושים רצון השם, נקראים עבדים. דעת רבי מאיר, זה רבי מאיר בן הנס, שגם כאשר לא עושים רצונו של מקום, עדיין נקראים בנים. הבן תמיד הוא בן. יפה מאוד. בן תמיד הוא בן, גם כשהוא לא עושה רצון אביו. לכן זה הסיבה שכשאנחנו נותנים צדקה, אנחנו אומרים אלאה דמאיר ענני. ענני שלוש פעמים. למה אומרים אלאה דמאיר? למה לא אלאה דאברהם, אלאה דיצחק, כל מיני שמות? כי דווקא בגלל שרבי מאיר בעל הנס,
הוא אומר שגם אם אנחנו לא ראויים, בכל זאת אנחנו נקראים בנים. ממילא אנחנו באים ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו נותנים עכשיו צדקה. מי אמר אבל בשעה שאני נותן את הצדקה אני ראוי? אולי שם הבן אדם הזה מלא עבירות, ואז חלילה הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא בן שלי. אבל בזכות רבי מאיר בעל הנס, שהוא סובר שגם אם לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, בכל זאת נקראים בנים, אלא דמאיר ענני. מבקשים שזכותו של רבי מאיר. זה מחזק את הדבר. מחזק את הדבר. כתוב שזה כל דבר שאומרים את השאלותים. זכותו של רבי מאיר הוא זכותו של הצדקה שאני הבאתי. כן. בזכות רבי מאיר אתה זכוי לענת. למה בזכות רבי מאיר ולמה לא בזכות מישהו אחר? כי רק רבי מאיר הוא זה שנתן לנו את האפשרות לבוא ולתת צדקה ושהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה שלנו גם למרות שאנחנו לא עושים תמיד את רצונו. זה הכוח של רבי מאיר, לכן אנחנו מדגישים את זה, וזה מה שהמשנה אומרת, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, וממילא מיד אחרי זה המשנה אומרת, חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. למה ניתן לישראל כלי חמדה? בגלל שהם נקראים בנים. אז אחד תלוי בשני, זה הכוח של עם ישראל, שבגלל זה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל ולא ישאיר אותה בשמיים למלאכים. אז הוא השם יתברך שנזכה לקיים את התורה הקדושה, ונזכה לגאולה שלנו, יהיה בימינו, אמן. אמן.